טוב, החלק הבא, אני אכלות אתכם כרגע את החלק על המחשב, ואז אני אדבר איתכם פנים מול פנים, כי זה מאוד מאוד חשוב לי שתבינו למה אתם נכנסים. וזה בעצם ההטבה שהבאתי בסוף ההרצאה שלי, שהכנסתי אותה בשנייה האחרונה למצגת, זה ממש בסוף, הכנסתי אותה בשנייה האחרונה, וזה הרשמה המוקדמת לכל עניין הפרצוף 2, מתחילים ב-31 בפברואר, אני יודע אין 31 בפברואר, אבל זה מה שהיה בכנס, אתם תראו את זה והיה מצחיק, ותראו גם איך יצאתי מזה. ואז הבאתי השקף הזה על המסך, וכתבתי את הדברים האלו, ופנו אלה שלושה אנשים שרוצים להירשם, שהם לא יודעים בדיוק למה להירשם, ואמרתי, תשלחו לי וואטסאפ, ואני קבע אתכם שיחה, אז קבעתי כבר עם חלק מהחבר'ה שיחה. שאני שולח את המייל הזה, היום אנחנו ב-3 לינואר, אני אשלח את זה סביב אחר היום או מחר, אני טס עוד יומיים לחופשה קצרה, וחוזר אחרי 10 לחודש. ואז אני רוצה לדבר עם כל מי שבעצם קבע את השיחות, ומה זה בעצם, מה זה הדבר הזה, ולמה אתם צריכים או לא צריכים את זה. קודם כל, אני אדגיש, כל מה שאני כרגע מדבר, אפשר לעשות לבד. באמת, עם כל החומר שאני מביא פה, נבד נולד וההרצאה, אפשר לעשות לבד, פשוט ייקח יותר זמן. לא משנה איך תהפכו את זה, פשוט ייקח יותר זמן. ואין מה לעשות, ליווי פרטני הוא יותר טוב. כאילו, אי אפשר להתעלם מזה. אז מה זה בעצם הסדנה הזאת, התוכנית הזאת? התוכנית הזאת בעצם היא ליווי שהוא לא קורס דיגיטלי וביי, זה משהו שמשלב קורס דיגיטלי, שיש בו את כל החומר. לייבים איתי אחד השבוע, שבהם אפשר להיות כל הזמן, לאורך כמה זמן שתרצו. כמובן שכמה שתתקדמו יהיה פחות רלוונטי לגביכם, כי אתם כבר תהיו מצב אחר, שאתם כבר בעלי עסקים יודעים את החומר, ושלא שמתחילים יראו לכם מצחיקות. אז בעיקרון לשלושה חודשים ראשונים זה ממש יהיה לכם רלוונטי. וקבוצת וואטסאפ עם מלווה שהוא בתחום שלכם. זאת אומרת, אתם יכולים לבחור נישה מסוימת, זה כמו שדיברתי בכנס, נישה שאתם בעצם רוצים להתמחות בה, וזה הפאשן שלכם. יש מצב שהנישה שלכם היא לא מאלו שנבחר. זאת אומרת, אנחנו הולכים כאן להתעסק בשלוש נישות, שזה שיווק בפייסבוק, זה הולך להיות קידום אפליקציות, שאז צריך אנגלית ברמת שפתם, שזה התחום שלי גם, אבל הולך בוחר בשם שרון להתעסק בזה. כנראה תהיה נישה גם של כתיבה וקופירייטינג, ותהיה נישה של פרסום בגוגל וקידום אתרים. אוקיי? זה מישהו שמתמחה גם בזה וגם בזה. לכל תחום כזה יהיה מנטור, צמוד, עם קבוצת וואטסאפ קטנה, קטנה, קטנה. זה מקסימום, יש שם 2, 3, 4, 5 אנשים. סך הכל המחזור אמור להיות בין 5 ל-10 אנשים, אז זאת אומרת, יש מצב שתהיו גם לבד מולו, שזה מדהים. המנטר כמובן יתוגמל כספית בצורה ניכרת מהסכום הזה, כי הוא צריך בעצם לתמוך בכם. וחוץ מזה לכם קבוצת פייסבוק והכל. עכשיו אני אסביר, ואתם תראו אותי, למה אתם צריכים את זה, או למה אתם לא צריכים את זה, ואתם תחליטו. אוקיי, יאללה ביי. היי, טוב, כמו שאמרתי, אני רוצה לדבר איתכם פנים מול פנים, זה די חשוב לי. הסברתי מה קורה את התוכנית, וסביני איך אתם ראיתם את המחיר, אמרתי, מחיר גבוה. אז המחיר קודם כל גבוה, כי הערך גבוה, כי עלויות יהיו גבוהות, והזמן שאני צריך להקדיש שם, חוץ מאשר לעשות את התוכנית, הוא גבוה. התשלום למנטורים, הוא יהיה לא נמוך, והמטרה העיקרית היא לראות הצלחות. זאת אומרת, 10 ראשונים שהתחילו מחזור ראשון, אם מתוכם 8, שזה מטורף, הם יקבלו תוצאות ויצליחו לצאת לחופשי ויהיו נוודים דיגיטליים ויהיה להם עסק, שכרגע יש לי בנווד נולד פלוס מינוס 1.5 מ-2, פשוט עוד לא סיימנו ואני די בטוח זה יהיה 2 מ-2, 8 מ-10 יהיה מבחינתי מדהים. אני גם בכוונה מסנן ובוחר מי שיכול להתאים לזה ויש לו את הזמן להשקיע, ומבחינתי הוא מתאים. כי מבחינתי כישלון שמישהו שילם לי כוח בכסף, זה בעיה גדולה, כי זה מישהו שבעצם לא ימליץ, ומה שאני רוצה ליצור פה זה שרשרת המלצות. אני רוצה גם לשלם לכם את ה-3,000 שקל האלו שכרגע אני חוסך, כי ה-3,000 שקל הוא זה בעצם איש מחירות ופרסום, אוקיי? להביא לקוח במחיר כזה, דורש הרבה פרסום ואיש מחירות, אוקיי? כי אני לא אתחיל לעשות את השיחות האלו כל הזמן. אז בעצם אם אתם ממליצים לחבר או חברה או שכן או מישהו שרוצה לשנות את החיים שלו, אני בא לשלם לכם 3,000 שקל על זה. שווה לי את הכסף. אוקיי, לכן אני צריך שתצליחו, אתם לא צריכו אפילו להגיד למישהו, דרך אגב, שאלו אתכם, מה עשיתם, מה קרה לכם בחיים, איך השתנתם ככה, איך אתם מדברים ככה, איך אתם חושבים כוח שונה, מה זה, אתם, כאילו, אתם תראו את זה, אוקיי?
וזה משנה חיים, משנה חיים, משנה חיים. הלוואי שהייתי עושה, הלוואי שלי היה את זה פעם. למזלי ולא למזלי, לא היה לי את זה. לכן מצאתי שיטות משלי ולפתח דברים, אבל לקח לי הרבה יותר זמן והרבה יותר כסף לעשות את זה. וזה הכל. עכשיו, שוב אתם תראו את המסך, אתם תראו איך לקבוע את הפגישה. חשוב לי שוב להסביר, אני באמת לא אקבל כל אחד, כי בעצם כישלון פה יהיה שווה לי בעיה גדולה. זאת אומרת, אם סתם דוגמה, אני עכשיו עושה תוכנית, אני אכשלו 8 מתוך 10, התוכנית בעייתית מבחינתי, אוקיי? המטרה היא 8 מתוך 10 שכן יצליחו, ברור לי שאין אף פעם 100%, אבל מי יודע, אולי גם 100% יהיה. אני כבר עושה את זה היום, גם עם הצוות שאני עושה את זה גם בתוכנית נווד נולד, ברמה יותר נמוכה ממה שאני הולך לעשות איתכם, כי בעצם אצלכם יהיה נורא הכל מסודר, וגם אנטר צמוד בתחום שלכם, שיקרא לזה תשלום כמובן, והוא יהיה מישהו שמבין עניין בתחום שלכם ברמה מאוד מאוד גבוהה, גם עם תודעה מאוד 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 גבוהה, ורוצה לעשות את זה כי זה מעניין אותו. זה הכל. אני מקווה מאוד לראות חלק מכם, לא את כולכם כמובן, גם לא רלוונטי לחלקכם, וזה הולך להיות התוכנית הכי טובה בארץ, ואנשים ילכו ללמוד שם מה שילמוד תואר, זה פשוט יתחיל להיות כמו אש בשדה קוצים. כי ברגע שמישהו ילמד תואר ומישהו ילמד את זה, והשני יתקדם תוך כמה חודשים בזמן שהראשון רק מתחיל ללמוד את הסמסטר השני שלו, וזה מרוויח כסף, יש לו עסק ולומד ומתקדם, והשני מתחיל סמסטר שני ואומר, וואה, לא, נמאס לי מהלימודים, נמאס לי מהזה, זה יעשה אימפקט גדול מאוד, ואני בטוח בזה. אתם יכולים לתאר לעצמכם, נכון? זה הכל. באמת, הכי חופשי להגיד לכם, זה עולה 9,000 שקל וזה הרבה כסף. זאת אומרת, אם אתם לא הולכים להשקיע, אל תשלמו לי את הכסף הזה, לא צריך אותו. אתם חייבים להשקיע, ובשיחה אני אסביר לכם בדיוק על מה מדובר, ותקחו לכם זמן לחשוב טוב טוב על זה. יאללה ביי. טוב, אחרי שראיתם את החלק הזה, אתם פשוט באים לפה, לוחצים על הלינק ומתאמים שיחה אחרי ה-11 לחודש, בוחרים זמן, ומשם אנחנו מתקדמים לעבר אופק. קחו בחשבון שוב, כמו שהסברתי, אם התשלום הוא לא רלוונטי לכם, אפשר לעשות את זה עד 5 תשלומים, אז אל תיקחו את זה, אוקיי? אל תיקחו את זה מכל סיבה שהיא, זה לא משנה, זה המחיר, כאילו לא יהיה פחות, גם ככה יהיה רק יותר. זה הכל, אנחנו נתראה בשיחה מי שרוצה, ומי שלא מוזמן לראות כל הדברים ששלחתי, הם מאוד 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 יעזרו לכם. תודה רבה, ויום טוב.